לשבת בנוח. יכולים לשבת, לשכב, איך שנוח לכם. תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. אנחנו מאפשרים לעצמנו לקבל את האנרגיה שנכונה לנו להיום. כאילו שאתם מאפשרים לעצמכם פשוט לספוג את האנרגיה בכל דרך שזה בא אליכם. אל תנסו להבין, אל תנסו לדעת או להרגיש, פשוט תהיו בשקט בזמן המדיטציה ותאפשרו לאנרגיה לזרום אליכם. ככל שתרגישו תחושות שונות בגוף זה בסדר, תנו לאנרגיה לזרום. תנשמו עמוק. ושחרר לאט לאט. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. ולהרגיש את הדופק. אפשר לגעת בשורש כף היד או בצוואר. פשוט להתחבר לקצב הפנימי שלנו. שימו לב לנשימה. תנשמו ברכות, בעדינות. פשוט תתרכזו בנשימה, זה העוגן שלכם. ולהרגיש את הגוף, את השרירים. תרגישו את כפות הרגליים, את השוקיים, ירכיים, ברכיים. תרפו את הבטן, האגן, את החזה, את הגב. שוב תנשמו עמוק. עם הנשיפה תשחררו את כל המתח מחלל בית החזה. תרפו את הכתפיים, השכמות. תרגישו את הידיים עד קצות האצבעות. תרגישו את הפנים, את האיברים בפנים. כל המוחות בתוך הראש שלכם. הרגישו את כל הגוף שלכם. דמיינו מעטפת שהיא שקופה אבל אטומה.
מעטפת ששומרת, מגנה עליכם מסביב. אתם בהפרדה. תגידו לעצמכם, אני מופרדת. אני מופרדת, אני מופרדת, אני בתוך עצמי. דמיינו גם מעטפת ששומרת, מגנה על הבית, כל מקום שחשוב לכם. תגידו לעצמכם, אני באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. נספור מ-10 עד 1, ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. תאמינו, תרגישו, תבקשו מאינסוף אנרגיה אלוקית שתזרום אליכם. תרגישו איך האנרגיה, אולי בצורה של אור גדול, ממלאה את כל המעטפת סביבכם. שתרגישו מעטפת חזקה של אנרגיה של אור שעוטפת אתכם מסביב, כל האנרגיות שלכם בתוך המעטפת, שמחוץ למעטפת לא שלכם. תרגישו איך האור עוטף אתכם מסביב. מעטפת של הגנה, של שמירה. אל תילחמו באור. תנו לו להיות מסביב. ולאט לאט תרגישו איך אתם נעלמים בתוך האור והופכים להיות חלק ממנו. הגוף שלכם מתחיל לספוג את האור דרך האור בעין. האור זורם לתוך הגוף עד שכל הגוף שלכם הופך להיות גוף של אור. תרגישו איך אתם מתאחדים עם האור. פשוט תנו לאור לרפא, לחזק אתכם מכל החסימות, מכל הפחדים, כל הכעסים, האכזבות, התסכול, מכל העצב, מכל הפחד.
פשוט תרפו ותנו לאור לעזור לכם לשחרר, להרפות, לוותר. תרגישו איך האור ממלא לכם את הלב. כל אזור שקרת הלב מתמלאת באור לבן, נקי, טהור, זוהר. תנו לאור לרפא את הלב, לחזק אתכם, להעצים, לשחרר את כל הכאב, את כל הפחדים, את כל חוסר הקבלה. כל האמונות המוטעות שיש בנו. פשוט תנו ללב להתמלא באור. דמיינו איך יש לכם בתוך הלב שלכם צורה של מגן דוד תלת-ממדי זוהר, מואר בכל צבעי הקשת. תנו לו להיפתח, להסתובב, לא משנה, אל תנסו לעקוב. תנו לו למלא את הלב שלכם באנרגיה אלוקית, באנרגיה מהמקום. תרפו את הגוף כמה שיותר, תאפשרו לאנרגיה לזרום. נו, תרגישו את מקלעת השמש. תראו בתוך מקלעת השמש מגן דוד תלת-ממדי, מרכבה זכרית. תבקשו ממנו לפעול. תרפו את הגוף כמה שיותר. תנו לאנרגיה לזרום דרך המרכבה, מגן דוד. ולשחרר אתכם מכל האנרגיות שעוצרות אתכם, מכל הרגשות, כל החסימות, מהפחדים, מהכאב, מהעצב, מהלחץ. אפשרו למקלעת השמש להתמלא באנרגיה, אנרגיה צהובה שמגיעה מהמקור האלוקי.
היא שואך האור יורד, ממלא צ'קרת הירה באזור הטבור, באור לבן, סוהר, מגוון כתום. תראו מרכבה, מגן דוד תלת-ממדי במרכז השקרה. תרפו את הגוף כמה שיותר, תבקשו ממנו להסתובב, לפעול. אל תנסו לעקוב, רק תגידו. תנו לה אנרגיה, תספגו את האנרגיה משקרת הירה הרוחנית. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. תאפשרו לעצמכם לקבל. ראו את המרכבה, מגן דוד התלת-ממדי במרכז השקרה. פשוט תפעילו אותו על ידי המחשבה, פשוט תחשבו על זה. תגידו שאתם מבקשים אהבה רוחנית לעצמכם.
לראות את האור הגדול גם בשקרת הבסיס. תראו מרכבה, מגן דוד תלת-ממדי במרכז השקרה. תבקשו להפעיל אותו. תבקשו אנרגיה שתזרום לשקרת הבסיס, לכל המחשבות שלכם, לרצונות שלכם, להשאיר, לשמור, להגן על המציאות. ולעזור לנו להגשים את הרצונות שלנו בצורה הנעלה ביותר. תרפו את הגוף כמה שיותר, ותנו לאנרגיה לזרום דרככם. הרגישו איך הגוף שלכם נהיה יותר ויותר כבד עד שהוא נעלם. שוב תראו מרכבה מגן דוד תלת-ממדי בעין השלישית. בקשו להפעיל אותו, פשוט תחשבו על זה והוא מתחיל להסתובב. אל תנסו לעקוב, זה בלתי אפשרי. פשוט תנו לו לזרום. יכולים לשלוח את האנרגיה דרך העין השלישית עם ברכות, עם דיבורים חיוביים, כל אדם שאתם רוצים. פשוט תגידו מה אתם מרגישים בלי ביקורת ובלי כעס, בלי שפיטה. תרגישו איך הדברים שאתם אומרים יוצאים מהמודע שלכם לתת מודע שלו. תנו לעצמכם להיות בתוך השקט.
יספגו את האנרגיה כמה שיותר. אתם יכולים לבקש לשלוח אותה לאנשים שאתם מכירים. תנסו להיות בתוך התחושות כמה שיותר זמן. כשתסיימו, תספרו מאחת עד חמש. תחזרו לכאן ועכשיו.